שנגיע אבל לחלק כאן, לפני שנגיע לחלק השני, אני רוצה להגיד כמה מילים. קודם כל, אני חושב שהטיעון צריך צבא קטן וחכם לא עבד על הבקר. וכל העסק עם צבא קטן וחכם התחיל אחרי מלחמת יום הכיפורים. פצי, כלקח ממלחמת יום הכיפורים, ובעצם ממלחמות אחרות, ואולי מרוב המלחמות בהיסטוריה, שבפועל רוב החיילים לא מופעלים בקרב. ויש סוג כזה של ביטוי, שמתוך צבא רק 10% נלחמים, נמצאים בקרב, ומתוך אלה שנמצאים בקרב רק 10% נלחמים. ואם אתם בודקים את הקרבות, גם בששת הימים, גם ביום הכיפורים וגם בלבנון הראשונה, אחרים כבר לא היו קרבות, בקרבות עצמם את ההכרעות הכריעו מעטים. קודם כל, ואז בעצם מה זה צבא קטן וחכם? צבא קטן וחכם שלא יהיה בזבוז כל כך גדול, אלא שאלה שילחמו יהיו ברמה יותר גבוהה. זאת אומרת שיהיה איכותי יותר. עכשיו, אני בהחלט מסכים, קודם כל, דן גם כן העיר לי שהוא מסכים עם פצי ולא מסכים איתי, אבל לפי דעתי לא הבין מה שאמרתי. אבל זה קורה מדי פעם. אני בהחלט, כשאני מדבר על מה קורה בעזה, אני לא מדבר על אלה שנלחמים, אני מדבר על אלה שמתכננים את המלחמה, את השבעה חודשים האלה. בשבעה חודשים האלה, הגורמים שניהלו והגורמים שתכננו, לפי דעתי עשו את זה באיכות נמוכה מאוד. אבל זאת שאלה אחרת. השאלה הראשונה היא שאנחנו יכולים, ואני חוזר לחיים מסה שמדי פעם נעלם, אנחנו יכולים להתגבר על זה שחוסר נגיד פוטנציאל של לוחמים, בזה שהלוחמים יהיו ברמה גבוהה יותר. ואני מכאן אתן לכם דוגמה מניסיוני, ואפשר להגיד מניסיונו של פצי. כי אנחנו בדיוק אותו דור, זאת אומרת, אני איזה 3 חודשים לפניו, אבל באותו דור של 890. תראו, למשל, אם אני לוקח את 890 והיום כמעט כל יחידה קרבית, לכל יחידה קרבית, נגיד לחטיבה 35, הייתה סיירת והיו גדודים. ובעצם מה הרעיון שאני פה מעלה? שהרמה של הגדודים תהיה כמו הרמה של הסיירת. ואני לא רואה עקרונית סיבה שאי אפשר להגיע לזה, גם מתוך ניסיוני האישי. ואני אקח את הניסיון של פצי, אחר כך הוא יתייחס, כי הוא ידבר אחריי. פצי פיקד על שקד, ויחידת שקד, תלוי כמובן באיזה תקופה, אבל אם אנחנו מדברים על יחידת שקד, שהיא הייתה, אם אפשר לומר ככה, הסיירת הפיקודית הראשונה בצה"ל, ובמידה מסוימת אפילו, תראו, יחידת שקד בין, נגיד, מבצע קדש לבין מלחמת ששת הימים, החזיקה את כל הנגב. והחזיקה את כל הנגב, הייתה יחידה, צריך להודות, איכותית מאוד. ואז אני הייתי בא ואומר, עכשיו באים ואומרים למשל לגבי חיל אוויר, שהטייסים ברמה גבוהה. אז אם הטייסים, אגב, לא בטוח שצוות קרקע כל כך גבוה, אבל הטייסים ברמה גבוהה. אם אתם יכולים להביא אנשים ברמה גבוהה בחיל האוויר, למה אי אפשר להביא ברמה גבוהה בכל המקומות האחרים? ולפי דעתי, חבל שחיים איננו, כי זו הייתה גישה, הבעיה של חיים, בזה בעצם נפתור את הבעיה. ואיך נפתור את הבעיה? אני מתפלא על פרופסור הס שהיום לא אמר את זה, אבל בדרך כלל יש דברים שהוא אומר, דווקא היום לא אמר. צריך לחזור לתרבות, איך אמרת, של עם לוחם, של אומה במלחמה. זאת אומרת, ברגע שאתה מה נמצא מגויסת? מה במסגרת, מגויסת? אתה אומר, ומה מגויסת? מגויסת. זאת מה אומרת, מגויסת? תרבות מגויסת, בעצם תרבות מלחמתית. ברגע שאתה נמצא, אתה מבין, למשל, הביאו פה את הדוגמה, מי הביא את הדוגמה? פייגלין. הביא את הדוגמה של צרפת,
במלחמת העולם השנייה. ההבדל בין צרפת במלחמת העולם השנייה לגרמניה במלחמת העולם השנייה, שבקרב הזה במבצע יפחת המגל, שהצבא הגרמני היה באיכות גבוהה מאוד, ומול הצבא הגרמני באיכות גבוהה מאוד, בטעות, בגלל רמה נמוכה של הפיקוד העליון, שלחו את הדיוויזיות הנמוכות, את דיוויזיות המילואים השמאלניות של אותם ימים. זאת אומרת, המפקד, הרמטכ"ל של צבא צרפת במאי 1940 היה ברמה נמוכה מאוד, אבל כוחות לצרפת ויחד עם בריטניה שהייתה שם היו מספיק כוחות כדי לבלום את הגרמנים ולכבוש את כל גרמניה באותו זמן. גם המטוסים של הצרפתים היו ברמה יותר טובה, הטנקים של הצרפתים היו ברמה יותר גבוהה, ופשוט המפקד, הרמטכ"ל, תפקד כמו הרמטכ"ל בשבעה לחודש, אבל לא הצבא. מה שאני, לעומת זאת, אם תיקחו למשל את הצבא הגרמני, ויש לנו מהצבא הגרמני ספרים וזיכרונות, כי לא את כולם הוציאו להורג. אז למשל, בוא ניקח את רומל. מה שהניע את רומל, ואנחנו יודעים ממה שהוא כתב וממכתבים שנשארו שהוא שלח לאשתו, רומל היה מפקד הדיוויזיה הקדמית שהגיעה לנהר המייז, ומה שהוא כתב לאשתו, שהוא היה רוצה להגיע ראשון, והוא התחרה עם האחרים, והיה אכפת לו להיות הכי קדימה, ומי שנכנס ראשון לנהר, לתעלת סואץ של מלחמת העולם השנייה, היה מפקד דיוויזיה, ובמובן מסוים אפשר לראות את אריק שרון כמישהו שתפקד בצורה כזאת. זאת אומרת, אני הייתי מסכם ואומר, שאם כל המפקדים בצה"ל היו פחות או יותר ברמת אריק שרון, הכל היה משתנה. להגיד שכולם יכולים להיות באותה רמה זה בלתי אפשרי כנראה. אבל, כיוון שאין הכשרה בכלל, זה לפחות חיים אסה ואני מסכימים, הוא גם כל פעם חוזר על זה, שצריך רמה, נקרא לזה, מחשבתית יותר גבוהה, ומזכיר את עניין האקדמיה. זאת אומרת, את אותם דברים שאריק שרון היה לו מאישיותו, אני אולי נפגשתי פחות מה שפצי עם אריק שרון, אבל כל פעם ריינתי אותו, לא בטוח שכל פעם פצי ריין אותו. ובין היתר אריק שרון סיפר לי איך בצהל התקבלה התפיסה או שיטת הלחימה של כשנתקל במערב איך צריך להתנהג. מה אומר לי אריק שרון? סיפר, ואצלי הכל עוד מוקלט נוסף לכל, שבכלל הרי קורס קצינים הוא לא עבר, והוא היה בכלל מפקד גדנה, והשאירו אותו בגדנה ונתנו לו פקודה להישאר בגדנה, אבל הוא הפר פקודה והצטרף לאחת המחלקות של אלכסנדרוני, ויום אחד נשלח לסיור לאזור קלקיליה. אף אחד לא לימד אותו שום דבר, לא אמרו לו מערב כן, מערב לא, איך לעשות, אף לא היה בשום קורס עד אז, אולי בקורס גדנה, ופתאום הוא ירו עליו ממערב, ואז בראש הוא, כך הוא סיפר, הוא חשב, מה אני צריך לעשות עכשיו? ובא לו הטוב ביותר להסתער, זאת אומרת ליצור מגע, ובסוף עוד צוחק אריק שרון בשיחה איתי, וזה התקבל כתפיסת הלחימה של צה"ל. אגב, לא בטוח שזה עד היום. לסיכום, חברים, הפתרון לזה שאין מספרים גדולים, זה איכות גבוהה. וכל נושא האיכות שבעצם זה לב התזה של פאצי, כמו שאני מבין את זה הרבה שנים, צריך להרים את האיכות, ולפאצי יש שיטה איך להרים את האיכות. ופאצי, אתה יודע למה לא מקשיבים לך? כי אותם אנשים שאתה מדבר איתם הם באיכות נמוכה. וכיוון שבאיכות נמוכה, והם רוצים לשרוד באיכותם, ויש להם דעה שהם באיכות גבוהה, הם לא מוכנים לקבל דרך איך לשפר את זה. תודה רבה, הולכים לסיבוב שני, פאצי, בבקשה. אני ברשותכם מסתפק בכמה הערות, אבל הערות שאני נהנה לשמוע את החברים, וזה עושה שכל.
מי צריך יותר מזה? וההערות שלי הם כאלה. אחד, חיים, אני חייב לך, אתה זוכר בשבוע שעבר, סיפרת על כוכבי, שהמציא את הקונץ הזה לעבור מתוך קירות של בתים. אז מצאתי את הדיווח הבא, לוחמי האצ"ל ביקשו לתת להם הזדמנות נוספת לכיבוש יפו. זה מתאים גם למה שאמר הפרופסור על שברנט, על המוטיבציה שהייתה לאנשי האצ"ל. ואכן, לאחר שחזר מסיור בקו החזית, הציע גידי, בסוגריים, עמיחה פייגלי, תוכנית חדשה לפריצה. התוכנית התבססה על התקדמות לעבר יפו, על ידי פריצת קירות הבתים המחוברים זה לזה, במעברים בין הבתים יתאפשר מעבר הכוחות ולא צריך להילחם על כל עמדה ערבית. הערה ראשונה. הערה שנייה, קצת שונה מבחינה כמותית למה שאמר אלישע, על פי דיווח של ועדת חוץ וביטחון לפני שבועיים, 170 אלף בעלי פרופיל קרבי שוחררו מצה"ל, שוחררו משירות מילואים, או אינם מבצעים שירות מילואים, מתוכם 40 אלף בעלי פרופיל קרבי. השילוב בין השתיים האלה, חיים, הוא 4 אוגדות לפחות, מתמרנות. הערה שלישית לחיים, זה מחייב אותי קצת להיפגש איתו, לדבר איתו קצת יותר. תראו, יש מושג, הוא נגע בזה עכשיו על צבא קטן ויעיל, ואני מסתכל על הדברים מזווית אחרת, על תכנון הקיים, לא על איזשהו אידיאולוגי, משהו מבנה אידיאולוגי כזה או אחר, אלא מה שיהיה. הייתי יועץ של פואד, שהיה יושב ראש ועדה מיוחדת בוועדת חוץ וביטחון, ועדה לענייני כוננות, וזומן הרמטכ"ל אז, דן שומרון, ולא היו לו תשובות לשאלות שהכנתי את חברי הכנסת. לא היו לו תשובות, כשעיקרם היה מלאים, וימי לחימה. וזה בעצם הבסיס שעל פיו מתכונן צבא למלחמה. ועל פי נתוניו שלו, של הצבא, מתקבלות ההחלטות בדרג המדיני, אין דרך אחרת. אני מבקש להעיר, הערת מורל כזו, למה אתה משתמש במטכ"ל הצרפתי במלחמת העולם השנייה? כאשר יש לך את המטה הכללי של צבא הגנה לישראל כלקח מרכזי במלחמת כיפור, וכמובן במה שרצית להשמות, לשיתוק שאחד במטכ"ל בחרבות ברזל. דנילה, כן, ידידי. תשמע, יש לקח מרכזי שהוא בולט בחומרתו דווקא במלחמה הנוכחית, זה הברדק, סלחו לי על המילה, ששורר באופן יחסי הגומלין בין הדרג המדיני לדרג הצבאי בניהול המלחמה הזאת. זו כבר באמת שערורייה. אגב, ליקוי שמלווה את צבא ההגנה לישראל מיום היווסדו. אחד היעדים להפקת לקחים, ואם כבר התחלנו להפקת לקחים, אז אני, עדנה ציינה, ובעיניי היא לי לפחות מתנה משמיים, ולמרות הפסימיות שהיא מגלה, וזה לא רע בסך הכל. אני משוכנע שבעזרתה ניתן יהיה להשיג שני יעדים.
אחד, לקבע בהסכמה נוהל לאומי להפקת לקחים לאחר מלחמה, שיחייב את מערכות הביטחון ויקבע כללים, נורמות, לשיח הציבורי. והנקודה השנייה, הוא בתחום ההתמחות שלה, וראי ארגון לא בהחלפת בעלי תפקידים. תגידו לי, מה? המטה הכללי הזה שצריך לקבל החלטות, בעידן שהאופ של אתגרי הפיקוד והשליטה הצטמצמו לצג בגודל של 20 על 20, ריבונו של עולם, לא משהו השתנה והשתנה לרעה, המשקלות גדלות באמת מקור, ודורשות תקציבים, וציוד מיוחד וכו' וכו'. לא פרה קדושה, וללא ספק יעד, אם נפיק את הלקחים כהלכה, יהיה הנושא הזה על סדר היום. והערה האחרונה, אורי, דווקא לך. אני חושב שיצרתי ומגיע לך כותרת, או סקופ, תרצה או לא, שהוא ציון העובדה שכתולדה מהחיה הדו-ראשית של מטכ"ל למלחמה ומערכות לחימה אורגניות, ניתן היה להבליט בצורה הזו, בקיום הדו-ראשי הזה, שישנה מלחמה, שהיא מלחמה לכל דבר, אבל היא איננה נחשבת כמלחמה, אלא כבטש. והמחיר הוא כבד מנצוא. המחיר הוא כבד מנצוא. לא התייחסנו עד היום למלחמה, או רק כמלחמה. אני רוצה להזכיר לכם את המאבק הקריטי. כל מה שאנחנו מדברים היום, זה כתוצאה מאותה מלחמה, שהביאה בסופו של דבר, חיים להסכם אוסלו, אבל מבחינה צבאית, את החלק הצבאי הביטחוני שהצבא היה אמור לתת, הוא נמנע, ונמנע באופן שרק הפיח רוח באויבי ישראל. תודה רבה. משה פייגלין, קדימה. טוב, קודם כל אני רוצה לומר הערה כללית, אני בדרך כלל לא מתייחס אל הדברים של פאצי ולדברים שלך אורי, לא משום שאני לא מסכים ולא מסכים לחשיבותם ועניינית עם מה שנאמר, אלא בדיוק להפך, אני לא מתייחס כי אני כן מסכים ואין לי משהו חכם להוסיף, אוקיי? אני רק חוזר וטוען שאי אפשר להפיק את המסקנות הנקרא להן טכניות לצורך העניין בלי להבין את ההקשר הרחב של הדברים. ואני רוצה לתת קודם כל דוגמה על מנת שנבין עד כמה הדברים קשורים. בואו ונניח שהחלום שראש הממשלה חולם עליו בלילה ושר הביטחון חולם עליו בלילה והמטכ"ל והפיקוד הבכיר חולמים עליו בלילה, הוא מן הים ועד הנהר, ארץ ישראל השלמה. כלומר, מה שחולמים הערבים, חולמים גם היהודים. בוא נניח שזה היה החלום, אוקיי? או בוא נקרא לילד בשמו, שזה היה החזון, אוקיי? שיושב בבסיס, על זה הם חולמים בלילה. עכשיו, כמובן שאי אפשר לכבוש את עזה, כי יש לחצים בינלאומיים, וסתם ככה לקום, לתת פקודה לצבא, יאללה, אודרוב, לכו תכבשו את עזה, אי אפשר. יש עולם שם מעבר לחזון שלי ולחלומות שלי. אבל אז מגיע 7 באוקטובר, ופוגש מנהיגות ישראלית שזהו החזון שלה. והשביעי באוקטובר נותן למנהיגות הזו, אוקיי? את הצ'אנס של החיים שלה להגשים את החלום. למה? כי בערך למשך שבוע ימים יכולת לעשות מה שאתה רוצה.
וזה גם נאמר כאן מכמה וכמה כיוונים גם בערב הזה, וכולנו מבינים שמה שיכולת לעשות בשבוע הראשון, אתה כבר לא יכול לעשות היום. וגם אתה לא יכולת לעשות אחר כך בשבוע השלישי והרביעי. עכשיו, מכיוון שאף אחד לא טיפש שם, וכל אחד יודע מניסיון העבר, שמה שאתה לא עושה ביום הראשון, אתה כבר לא תעשה ביום העשירי, כן? אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אז למה חיכו שלושה שבועות עד שנכנסו? והתשובה היא שפשוט לא היה את החזון הזה בכיסים של הדרג הבכיר, המדיני והצבאי כאחד, זה הכל. לכן, הדיון הטכני ביכולות של הצבא הוא כמובן במקומו והוא ראוי והוא חשוב. אבל סיבת היסוד שאנחנו מדשדשים ולא מנצחים, כי לא היה לנו את החזון הנכון. ולמה לא היה לנו את החזון הנכון? כי המהלך האמיץ, ואני אומר את זה בלי שום מרכאות, המהלך שבמובנים רבים אני מצדיע לו, של חיים אסה וחבריו, שניצלו איזשהו סדק במציאות, כדי לאכוף את החזון שלהם על החברה הישראלית, עד לרגע זה, הצליח בענק. ועצם המחשבה על חזון כזה של ארץ ישראל השלמה, היא בלתי נתפסת היום. מי שמנסה להציג את אוסלו כאיזושהי אפיזודה שחלפה ונעלמה, לא מדבר ביושר, סליחה על הביטוי, לא עושה לעצמו הנחה גדולה מדי, אם נהיה קצת יותר עגולים וסלחנים. ההצלחה היא מדהימה, אסור, זאת נוצרה כאן שפה חדשה, חלום חדש. כל החזון הזה שתיארתי לכם עכשיו, שנשמע כאילו נחת מהמאדים, נכון? כל החזון הזה נמחק שם, במשך 30 שנה, אם היה חשד הכי קל שבקלים, שבאיזשהו מקום מקנן לך חזון כזה, כי אתה מין כזה אופר וינטר כזה, אתה לא עברת דרך המגנומטר בדרך לפיקוד הבכיר צפצף, לא יכולת לעבור, ולא משנה, עם כיפה או בלי כיפה. זאת הבעיה. אחר כך מתחיל גם הלקחים הטכניים. אבל אם היה לנו את החזון הנכון, היינו בניצחון של ששת הימים בעזה אחרי שבוע לכל היותר. מה, צהל יותר חלש מהחמאס? צהל השתעבד לחזון הלא נכון, צהל השתעבד לסולם הערכים הלא נכון שבא איתו, סולם הערכים הפרוגרסיבי, ועם החזון הלא נכון, ועם סולם הערכים, הוראות הפתיחה באש הלא נכונים, מול, כשמופיע לך האויב, המופע המדהים הזה של הרוע, שלא היה כדוגמתו מאז השואה, כן? המופע האסלאמו-נאצי הזה, אתה לא מסוגל להתמודד, אין לך את הכלים להתמודד, וזה לא משנה אם יהיו לך 10 אוגדות או 500 אוגדות, אתה עדיין תפסיד, אוקיי? אז זה דבר ראשון. עכשיו, הזכירו פה כולם, הזכיר פה חיים דווקא, ובצדק, את העובדה ששולחים את הבנות המסכנות של חיל חינוך לשמור על הנוח'בה. ואני רוצה להגיד לך, חיים, למה עושים את זה? אתה טענת שעושים את זה כי אין מספיק אנשים. אבל הרי שמעתם פה מכל הכיוונים שיש לך איזה 200,000 חיילים טובים שפשוט רק להקליד מחשב ולשנות את להחזיר אותם לשירות. ובאמת אין לעם ישראל יכולת להביא כמה עשרות חיילים, 100-200 אנשים לשמור על הנוח'בה? אני אגיד לך למה שלוקים את החיילות הללו. מספר שנים לפני השביעי באוקטובר, אירע אירוע האונס המחריד ביותר בתולדות מדינת ישראל. מה שכונה פרשיית הסרסור בסוהרות. למה המחריד ביותר? כי זה היה אונס בפקודה. חיילות ששרתו כסוהרות נמסרו כאתנן מיני למחבלי החמאס בכלא גלבוע. בפקודת המדינה. אין דבר חמור מזה, והדבר הזה הצדיק את הקמת ועדת החקירה הממלכתית לפני כל דבר אחר. היה צריך לזעזע פה את אמות הסיפים. אבל זה לא נעשה. למה זה לא נעשה? אתם יודעים מי התנגד? מירב מיכאלי התנגדה. הכהנת הגדולה של הפמיניזם התנגדה
לחקירת פרשיית האונס בפקודת המדינה, המחרידה ביותר מאז הקמת המדינה. למה מרב מיכאלי התנגדה? כי אם הייתה מוקמת ועדת חקירה ממלכתית, סביר מאוד להניח שהמסקנה שלה הייתה שעל אסירים צריכים לשמור סוהרים, ועל אסירות צריכות לשמור סוהרות, אבל הרי זה עומד בסתירה מוחלטת, המסקנה המתבקשת הזו הרי הייתה עומדת בסתירה מוחלטת לכל הרעיון הפרוגרסיבי של מחיקת הזהויות וערבוב כל הזהויות והמהויות, אוקיי? אז לא הייתה ועדת חקירה. והתפיסה הזו ממשיכה לקנן בכל תוכנת ההפעלה הצהלית, שעכשיו מעדיפה להביא את המסכנות האלה, אומר לך מבקר המדינה היום, ש35% דיווחים על הטרדות מיניות בקרב סוהרות ששומרות על המחבלים, וממשיכים לעשות את זה. הכל על קידוש הפרוגרס. לא מעניין הביטחון. גם לא מעניין החיילות המסכנות הללו. העיקר שנמשיך להנציח את הדת הזאת. זאת דת שעומדת, שמימושה באמצעות צהל, עומד לפני כל אינטרס ביטחוני. הדבר האחרון שאני רוצה לציין, שקורה היום וחשוב לשים לב אליו. אנחנו רואים באוניברסיטאות במערב, בעיקר בארצות הברית, איחוד כוחות מרתק של הפרוגרס הקיצוני ביותר ושל האסלאם הקיצוני ביותר נגד ישראל. וזהו תהליך שצובר תאוצה, ובעצם יש כאן את שתי הדתות, ולפרוגרס הזה אני קורא במפורש דת, זה יותר מאידיאולוגיה, מסתם אידיאולוגיה, לא דת, שאין בה התחלה של היגיון, התחלה של רציונליזם, היא מופיעה בשם היגיון כביכול, שום דבר, שום דבר, דת. לשתי הדתות הללו יש דבר אחד משותף, אלו שתי דתות אנטי-ציוויליזציוניות, אלו שתי דתות שעניינן הוא השמדת הציוויליזציה. כל מקום שמגיע הפרוגרס הופך להיות חורבן, עיין ערך מה שקורה במדרכות ההרים בחוף המערבי בארצות הברית. איך מדברת נשיאת אוניברסיטת קולומביה, באנגלית עילגת, לא מסוגלת להגיד מילה, לחדר משפט בכלל. היא מגיעה לתפקידה כי היא שחורה וכי היא אישה, וכי אני לא יודע מה מתאימה, זה פשוט טרלול גמור. ובוודאי שהשמדת כל המסגרות הזהותיות, השמדת הזהות המינית, השמדת הזהות המשפחתית, השמדת הזהות האנושית עוד קודם לכן, אם אתה אוכל ביצה או סטייק, אז אתה רוצח, כן? וכמובן השמדת הזהות הלאומית, זה הרס הציוויליזציה. אבל גם השמדת הערך לא תרצח, והערך לא תגנוב, על ידי האסלאם זה השמדת הציוויליזציה. כל מקום שהאסלאם מגיע לאורך ההיסטוריה הופך מירוק לצהוב, למדבר. מישהו ראה פעם מדינה ערבית שמייצרת משהו חוץ משוהדה ונשק? מה, ראיתם פעם איזה טלפון שמיוצר בירדן או מכונית שמיוצרת במצרים? ישראל מייצרת יותר מכל שכנותיה גם יחד, למעט נפט כמובן. אין, אלו שתי ציוויליזציות שעניינן הוא פירוק, כלומר שתי אידיאולוגיות שעניינן הוא פירוק הציוויליזציה שמתאחדות נגד עם ישראל והיהדות. למה? כי היהדות והמונותאיזם ועשרת הדיברות הן הבסיס לציוויליזציה המונותאיסטית, כלומר הציוויליזציה המערבית. ולמה כל זה כל כך חשוב, למרות שאני בטוח שאת החיים עשה זה נורא משעמם? זה חשוב משום שכאשר אנחנו נבין שהמאבק שמתרחש כאן הוא לא רק על יישובי הספר שלנו, אני לגמרי מסכים עם משה ברנט על עצם קיומה של מדינת ישראל, המאבק שמתנהל כאן הוא מאבק על קיום הציוויליזציה, וכאשר תהיה לנו כאן מנהיגות שתבין את העניין הזה, ותדע לחבר אליה את כוחות הציוויליזציה בעולם כולו, לדבר אל 100 מיליון אוונגליסטים מעל הראש של ביידן בארצות הברית, לדבר אל האנושות הרחבה איתנו, רק צריך להתחבר לכוחות הללו, ואז הניצחון מובטח.
אתה לא תשיג את אמריקה לצדך מתוך רפיסות וניסיון לשאת חן בעיני הכוחות הפרוגרסיביים של המפלגה הדמוקרטית. אתה תשיג את העולם איתך ותנצח את המלחמה כאשר הכוחות הציוויליזציוניים שמעוניינים במשפחה ובאומה ובפטריוטיזם הלאומי יבינו שאתה נלחם את מלחמתם. טוב, תודה רבה. זה בהחלט סיום טוב. דן ציון, בבקשה. אני כל פעם נדהם מחדש לשמוע על הפרוגרס ועל אוסלו ועל מרב מיכאלי, שהם אחראים על כל הדברים הרעים שקרו פה בשנים האחרונות. מתוך איזו מחשבה נאיבית, לא לומר שאנחנו אולי אידיוטים או משהו, שאנחנו לא יודעים שלמעט שנה אחת של ממשלת בנט לפיד, נתניהו והציונות הדתית שלטו פה 15 שנה. שלא לדבר על הליכוד ששולט משנת 77. כלומר, אני את הדיסוננס הזה לא מצליח להבין. איך כל פעם מחדש זה חוזר אותו מקום, בלי איזושהי ביקורת עצמית והסתכלות על המציאות כמו שהיא. מרב מיכאלי, מה היא בדיוק הייתה? אוקיי. מה אכפת לך ממנה בכלל? כן. עכשיו, גם זה לא נכון להגיד שאוסלו שלט. הייתה מדיניות ימין. למדיניות הזה קראו החמאס הוא נכס. עכשיו אני רוצה להגיד משהו שאולי ישמע כדברים של אפיקורס. זה מדיניות לגמרי לגיטימית. אפשר להחליט עליה ואפשר להסכים עליה, ונתניהו אמר אותה, והוא לא היחידי. גם אנשים מפלגות אחרות אמרו. מה שלא התחבר זה שהחמאס הוא נכס עם זה ש... פורום קהלת נכנס והתחיל פה לנסות לעבור, להפוך פה את הממשלת ימין ימין, לעשות פה מהפכה משפטית. זה לא התחבר ביחד. בכל העולם ראו את זה. והחמאס ניצל את זה. עכשיו אני לא רוצה להתכנס כרגע מה הייתה הסיבה ומה הייתה התוצאה. אלו עובדות. כך שמבחינה הזאת, לא צריך ללכת רחוק מדי בשביל להבין מה שקרה. הכישלון הזה של הממשלת ימין ימין, הוא הכי גדול שקרה פה מאז קיומה של המדינה. הרי אין לזה שום ויכוח. אני רוצה להגיד משהו על היחסים עם ארצות הברית. זה שוב פעם חוזר כל הזמן לכך שאנחנו לא צריכים את ארצות הברית. ובדיון הקודם משה ברנד, על כך שביידן עיכב 6,500 קיטים של פצצות חכמות ג'יידם, אז הוא תוקע לנו סכין בגב. ואמרו כבר אחרים, אנחנו נורא חזקים ואנחנו נלחם לבד וכולי, אבל הנה פתאום מגיע איזה קרים חן, התובע הפלילי בבית המשפט בהאג, ישר הדבר שלנו שאנחנו עושים, רצים לארצות הברית, עשינו עליהם סנקציות, אוקיי? אנחנו לא יכולים כנראה להילחם יותר משבוע, וזה חי, מה זה יכול להגיד גם היום, וגם אחרים, גם בריק אומר את זה ללא ארצות הברית, שלא לדבר על 14 מיליארד דולר של חימוש, שהם מספקים לנו למלחמה הזאת, שלא לדבר על ברית הגנה אזורית, שירתה 300 טילים בליסטיים וטילי שיוט וכטב"מים איראנים, שנועלה על ידי ארצות הברית, בשביל להגן עלינו, שלא לדבר על הדבר הכי חשוב, ואלכס כרגע לא נמצא ברשת, אבל הווטו האמריקאי במוצאת את הביטחון. הרי בלי הווטו האמריקאי כבר לפני 20 שנה הייתה פה מדינה פלסטינית. מה שעוצר מדינה פלסטינית, זה לא השוק המשותף, וזה לא נורווגיה ואירלנד וספרד שהכירו היום. מה שעוצר קיומה של מדינה פלסטינית מבחינה חוקית, זה וטו של ארצות הברית. אז אוקיי, אנחנו יכולים לדבר על עצמנו כאילו שאנחנו פופאי גיבורי עולם. לא, לא, אנחנו... מה זה קשור? זה קשור לעובדה ש... מה זה קשור? אנחנו לא גיבורי העולם, והאמריקאים בוגדים בנו. מה זה קשור? מה זה קשור ומה לא? לא, אין לו לדבר. מי אתה קשור לעובדה? מה זה קשור? זה קשור לעובדה שהביטחון הלאומי שלנו קשור בקשר הדוק לקשר עם ארצות הברית. ואיך לנהל את זה בצורה הנכונה, זה החוכמה הגדולה של המדינאים. ותכן מאוד שביבי צודק, שהוא רוצה להפיל את ביידן ולהגיע לטראמפ. אני על טראמפ לא הייתי סומך. וגם האוונגליסטים, עם כל הכבוד, יש להם מטרות אחרות. הם לא ציונים בגלל שהם אוהבים את החזון שלנו, יש להם את החזון שלהם, של ארמגדון וכל מיני דברים מהסוג הזה. זה דבר לגבי מערכת המשפט. מערכת המשפט היא זאת שהייתה בסיכומו של דבר איזשהו חומת מגן עד היום, עד למלחמה הזאת. והיו מלחמות קשות מאוד, והרגנו הרבה ערבים, והרבה אזרחים לא מעורבים, ועדיין הייתה לנו איזשהו מערכת הגנה שיכולנו להגיד, תשמעו, אנחנו שופטים בעצמנו את הדברים שלנו. וזה קשל עכשיו במלחמה הזאת, ואנחנו ראינו את ההוכחה לזה
במערכת, בבית המשפט בהאג. וזה קשה בין השאר, בגלל הצורה שבה הממשלה הזאת ניסתה לטפל במערכת המשפט, וגם בגלל הצהרות לא אחראיות של כל מיני מדינאים, ואני חייב להגיד שזה מאוד מאוד לא לעניין. עכשיו מילה על אלישה, שהוא מציע כל פעם מחדש להשתיל ראש חדש לצבא, להוריד את הראש ולהשתיל. עכשיו הוא סייג את זה פעם ראשונה, הוא אמר לא, ביצורים אורגניים זה לא עובד, ובצבא זה כן יעבוד. לא אלישה, גם בצבא זה לא יעבוד, תאמין לי. לנסות להחליף את הראש, לפעמים אפשר להחליף המטכ"ל, אבל אי אפשר להחליף את כל הראש, את כל המטה הכללי. בואו נהיה ריאליסטים, אוקיי? מה שכן אפשר לעשות אגב בביולוגיה, תסכים איתי, זה דווקא להוריד את הזנב אלישה. כי דווקא הזנב הוא החלק המיותר לפעמים. הנה לטאות לפעמים מורידים להם את הזנב, הוא צומח. כלבים שרוצים שילחמו יותר טוב, יותר טוב, לפעמים מורידים להם את הזנב. לכן ייתכן מאוד שהדבר הנכון זה דווקא להוריד את הזנב של הימין הקיצוני, שמנענע את הכלב. אני אומר את זה בפרזה, לא באמת מתכוון לזה. כל אחד, יש בחירות ובסוף זה מה שיהיה, אבל לחשוב שאפשר להוריד את הראש של הצבא ולעשות פה צבא חדש, זה לא נאיביות, זה מסוכן לחשוב את המחשבה הזאת. זאת הדעה שלי. לכן אני חושב שצריך לעשות את הטיפול בצבא, ויש פה בעיה של תרבות ארגונית, וצריך להגדיל את הצבא, וצריך לגייס את החרדים, וצריך לתת תפקידים גם לאנשים, ולדאוג לכך שלחרדים יוכלו לחיות בשלום, ואנשים יוכלו לחיות בשלום. הכל נכון. אבל צריך לחשוב את זה עם תרבות ארגונית שלוקחת אחריות. ופה אני מתחבר מאוד לדברים של עדנה. איך מנהלים תרבות ארגונית, איך עושים תחקירים נכונים, ואיך מקדמים ארגון עם מה שנקרא יושרה מוסרית. זה איזשהו מושג שצריך להבין אותו. יושרה מוסרית. אנשים שנמצאים בתפקיד יודעים שהם צריכים להעיד על עצמם גם כשהם מצליחים וגם כשנכשלים. ובאמת, במידה רבה, לפחות ספקטור במלחמה, כמו שדיברנו על זה בעבר, היה לו את זה. זה מה שצריך. תודה. היי, מסה. שומעים אותי? שומעים, כן? כן. טוב, יש לי הרבה מה להגיד, אבל יש לי רק 3.5 דקות. אז... לא, יש לך 5. יופי. קודם כל, הניסיון של משה פייגלין להפוך את הפרוגרסיבים האמריקאים לפרוגרסיבים ישראלים, אני חושב שזה לא לעניין, זה לא נכון, זה מוטה, וזה מוטה בכוונה. זה בדיוק כמו להגיד על השמאל. זה סוג של אפילו עטפה, שאין בה שום היגיון, אין בה שום אמת, שום מציאות, זה פשוט עורבה פרח. דבר שני שאני רוצה להגיד באותו עניין... לא, תסביר, זה מעניין, למה? אני אסביר, יש לי רק 3 דקות, אז יש לי עוד כמה דברים להסביר. הקצינים הכי טובים שאני מכיר בצד, אי פעם, אני לא רוצה להגיד שהם שמאלנים, אבל הם לא אופר וינטר. והם, אני מדבר על ניצן אלון למשל. מי שהעיף את ניצן אלון מלהיות רמטכ"ל זה הימין. עכשיו, אני, כלומר, השערה הזאת, שמי שעושה הו-ה, והולך עם סכין בין השיניים וצורח, ודופק על המצח שלו, הוא מביא את הניצחון. סליחה, זה לא לעניין. אני לא רוצה להגיד שטויות, אני לא רוצה להגיד קשקוש, אבל זה מה שזה. זה פשוט לא לעניין. לא יודעים במה מדובר. ולכן הקטע הזה של הפרוגרסיבים, נהפוך את ישראל לפרוגרסיבית, לחברה הישראלית התל אביבית פרוגרסיבית, זה לא נכון. הרבה מאוד לוחמים מחרפים את נפשם מתל אביב, גם מתל אביב, לא רק מתל אביב, אבל גם מתל אביב, וחלקם הם לפי, לא לפי התפיסתו של פייגלין, הם לא עם סכין בין השיניים, והם לא ימין משיחי ולא בטיח, הם אנשים נורמליים, ליברליים, אבל שנלחמים על משהו. ואגב, הם נלחמים בדרך כלל על משהו שאולי לא מכיר משה פייגלין. הם מכירים, הם נלחמים על החברים שלהם. אולי את זה אתה לא מבין. הם לא נלחמים על משהו אחר. אני נלחמתי על החברים שלי. אני הקרבתי את חיי, ואני ניצלתי בנס. בפשיטה, רק בגלל חברים.
עכשיו, הדבר החזק ביותר שהיה בצהל פעם, זה החברות. צהל נחלש בשלושת הממדים האלה, בגודל שלו, באיכות שלו ובחברות שלו. עכשיו, החברות הזאת אנחנו רואים עכשיו דווקא בקטע הטקטי של היחידות, אבל אין לנו מספיק עתודות. אני רוצה לדבר רגע אחד על הכמות. אנחנו לא הבנו שאנחנו זקוקים לצבא גדול, לא בגלל שצריך עכשיו להפעיל הרבה לוחמים בו זמנית, אלא בגלל שצריך עוגה. אם נלחים עם אורך נשימה של שנה, אם נדרש מאיתנו אורך נשימה של שנה, ותסלחו לי שאני מדבר צבאית עכשיו, ולא על אוסלו ועל פתח תקווה ועל משה שרת, שתכף אני כן אדבר עליו בעצם, אלא אני טוען שצהל לא נבנה, ולא היה מוכן לאורך נשימה כל כך ארוך. נכון. והוא צריך להיות ארוך יותר אפילו. לשם כך הוא צריך עתודות, לשם כך הוא צריך כמות, אבל הוא נחלש גם בכמות, גם באיכות, וגם אופי המלחימה חייב אותו, את צהל, נלחם כבר 7-8 חודשים, דבר שלא קרה, מול החמאס, שהוא הכי חלש בזירה, הוא הרבה יותר חלש מהחיזבאללה. אפילו פאצי הסכים איתי. עכשיו, כלומר, אנחנו נחלשנו בשלושת הממדים. למה בחברות אנחנו נכשלים? אני לא חושב שזה בגלל 8200, אבל זה בגלל שצהל הפך להיות מפעל תעשייתי. הוא מפעל יתי. אם יהודיה שהבן שלה לא ב-8200, היא מעדיפה שיסע ללונדון, שלא יתגייס, שיהיה בשלישות. ואני אומר לכם שזה גם חלק מכם. אתם, שיושבים פה בפאנל, חלק מכם גם חושבים ככה. העניין הזה שלא מתגייסים 50% מהצעירים, לא משנה מאיזה סוג. זה הסיפור. ואני חושב שעדנה נורא צודקת. הצבא הזה הוא לא אטרקטיבי, כי הוא לא חכם. הוא לא אינטליגנטי. הוא לא מספק אתגר לצעירים. ומין תעשייה בינונית, מין טס כזה שיושב שם בין העצים, ואני מעדיף לא להיות שם. אני מעדיף, אם כבר, אז ב-8200, או ב-81, או בעוד איזה 81, רחמנא ליצלן. כלומר, אנחנו בשלושת הממדים נחלשנו, והצד השני התחזק. אנחנו צריכים להבין את זה. עכשיו, זה שאני אלך מכות יום ולילה, ועל אוסלו ועל כל מיני פרוגרסיביים שזה קשקוש. אני מכיר פרוגרסיביים נלחמים, לוחמים, לוחמים עזי נפש. ואני מכיר מה שנקרא, מי שחושב ששמאלן לא יודע להילחם, הוא לא יודע על מה הוא מדבר. עדיין השמאלנים פה, מה שנקרא שמאלנים, המרכז שמאל, הם אנשים שנלחמים. זה קיבוצניקים ומושבניקים ועירים תל אביב, כן. לא רק מי שצורח כל הזמן לקרוא להם את הצורה, הוא זה שמנצח. האמירה הזאת שעוברת בשקט, ומאדם אינטליגנטי כמו פיינגלין, זה מדהים אותי. איזה אמירה? אני לא אמרתי דבר כזה. הצבא האמריקאי הוא צבא ליברלי, הצבא האמריקאי הוא גוף שמייצג את הליברל דמוקרסיה היחידה בעולם. הוא מנצח. שהשמאלנים לא יודעים להילחם. רגע, תן לי שנייה, תן לי רגע לגמור. תן לי לגמור, רגע. תגיד מה שאתה רוצה, אבל אל תגיד דברים שלא אמרתי. משה, כן. תקן אחר כך. כמו שאומרים לי. חוץ מזה שבא לי להשמיץ קצת, מה קרה? צרפת. צרפת הפסידה בגלל קו מז'ינו. צרפת הפסידה בגלל יכולת חשיבה נמוכה. הפסידה, נפוליאון הפסיד את הקרב בגלל זה, בגלל מי שהיה אחר כך רמטכ"ל של צבא צרפת, עם הדיוויזיה שלו, שלא רצה לחזור חזרה לקרב, כשהוא שמע את קולות הנפץ, שכחתי איך קראו לו, וגם קו מז'ינו, שבעצם הגרמנים הבינו שאפשר לדפור את הקו מז'ינו מהארדנים, עד הים, תוך 10 ימים, שבאו הפוך, אחרת לחלוטין ממה שהם חשבו, בחוסר חשיבה. צה"ל סובל מחוסר חשיבה. קבוצות החשיבה שלו
קטנות, טכניות, מאוד טכניות, ומאוד מתגאות בזה שהן טכניות, והן רק טכניות. אין לו שום קבוצת חשיבה עצמאית, רחבה, גדולה, שלא לדבר שאין לו שתיים או שלוש, שגם הם בתחרות אחת עם השנייה. התחרויות הן רק טכניות. ואם אנחנו רואים משהו טוב אצל האמריקאים, אנחנו נוסעים איכשהו להעתיק את זה. אנחנו בצרה גדולה פה. עד שצהל ומערכת הביטחון והמדינה בכלל לא יעצרו פה איזושהי מערכת חשיבה עצמאית, מפותחת, ולא מטעם. הבוס יכול להיות מטעם, אבל כל השאר לא, כמו NSC, או כמו NSA, אנחנו לא נתקדם. כלומר, גם 8200 צריך להיות בחוץ, גם יחידות החשיבה צריכות להיות בחוץ, אבל הן צריכות לשרת את צה"ל. איך עושים את זה, ואיך עושים את זה כך, שלא ניכנס, לא שלא ניכנס לקונספציה, גם כשאתה הולך לשירותים, מי שלא יהיה פה, הוא הולך לשירותים במסלול אחד, זה קונספציה. כשאתה הולך לאוטו, אתה פותח את הדלת, אתה הולך לאוטו, פותח את הדלת, מתיישב, פותח את הווישרים, זה קונספציה. אבל השאלה איך אתה לא נתקע עם הקונספציה. זו השאלה. ולזה אין לצה"ל, למערכת הביטחון וגם למדינת ישראל. אין את המחוללים שיכולים להתמודד עם הדבר הזה ולייצר גמישות שנשמעת גם, ולא רק מעיפים אותם לכל הרוחות. אני חושב שעד שזה לא יהיה, אנחנו נמשיך לסבול ולא משנה מה יהיה פה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, זה איך עושים, זו השאלה הנורא גדולה. איך עושים את צה"ל אטרקטיבי? זו שאלה קשה. אנחנו חיים פה 75 שנה. בעצם אני לא הגעתי לגיל הזה, אבל אני מתחיל להתקרב אליו. ואנחנו כל הזמן באותו מצב. אז אם אנחנו ספרטה, אז בואו נהיה ספרטה. אבל גם לא ספרטה, אנחנו רצינו באמת להיות נורווגיה או פינלנד, פה אני מסכים עם פייגלין. אבל זה לא קשור, זה לא קשור לתפיסת עולם שלו. אלא זה קשור לדברים אחרים לגמרי, לדעתי, ואני הולך לעשות עליהם עכשיו, ולא כל דבר רע שקורה הוא שמאל, ובשמות החדשים שעכשיו מעניקים לו, וכל דבר טוב הוא ימין, בטח קיצוני, ואם אפשר גם משיחי. לא, זה לא עושה את הקרוב חמוץ, לא עושה את הצבא חזק, ולא עושה את הניצחון, לא עושה שום דבר. ההפך, יכול להיות שאם היינו הולכים בדרכים האלה, עם עסקים בין השיניים, כמו שהוא מולץ פה על ידי משה לפני כמה דקות, יכול להיות שהיינו נגמרים. טוב, בוא נעצור פה. קיבלת 3.5 דקות כפול 5. עדנה, בבקשה. ראשית, אני שמחה שיש כאן הסכמה ששאלת יסוד היא איך עושים את צהל אטרקטיבי למיטב הנוער. אני רוצה לקחת עוד שאלת יסוד, שאני מרגישה שהיא כמו פיל בחדר ואנחנו לא שמים אותה על השולחן. אתם רוצים לדעת מה הדבר שהכי מדאיג אותי? הכי מדאיג אותי זה השנאה בעינינו. מלחמת האחים שהולכת ומתקרבת לטעמי. איזה אחים? אני לא רואה כאן אחים. אני מצטערת בעיניי. שמע, ברזר היא לא אחות שלי. משה ברנד, זה שאתה צועק וכועס כשלא מסכימים איתך, זו לפי דעתי שאלה פסיכולוגית. אבל השאלה הפסיכולוגית הזאת הופכת למציאות. אי אפשר לא להקשיב. וואו! איך אנשים יכולים לשנות את דעתם, לקרוא המפות שעבד עליהן הכלח, להתחבר למציאות, אם הם לא מקשיבים? ואם מישהו אומר משהו הפוך, במקום שהם יחשבו מה כן חכם בזה ומה לא. לא, קודם כל צועקים. באמת, אני מתביישת. אז א', אני מקווה שבחבורה המופלאה הזאת שכאן התקבצנו,
שנלמד יותר להקשיב זה לזה. תרשו לי גם להגיד, לאהוב זה את זה. עכשיו, הסוגיה הזאת היא סוגיה קשה, והיא לא קשורה לכן ביבי, לא ביבי. יש משהו עמוק מאוד. יש יהודים בארץ ישראל שאוהבים את הערבים ואת האמריקאים יותר מאשר אוהבים את האחים האחרים שלהם. כן, והם אחים. אני מצטערת, אני זוכרת את החוויה שלי, שהייתי יושבת בסאבווי בניו יורק, והייתי מסתכלת מולי, והיה יושב איזה חרדי עם קפוטה וכל מה שמאפיין, ולידו הייתה יושבת איזה גברת צעירה, חצי ערומה, מאוד מתקדמת, מאוד... והייתי שואלת את עצמי, למי אני מרגישה קרבה רגשית יותר גדולה? ואני אומרת לכם שאני הרגשתי קרבה רגשית יותר גדולה להוא עם הקפוטה, כי ככה נראה סבא שלי שנספה בטרבלינקה. איך איבדנו את האהבה הזה לזה? הדבר שאני מחזיקה בו היום ושמה אותו בכל מקום שאני הולכת, זה את השיר של יהודה עמיחי, מן המקום שבו אנו צודקים לא יפרחו לעולם פרחים באביב. בואו נפסיק להיות צודקים. ובהמשך עמיחי אומר, רק ספקות ואהבות. אולי קצת יותר ספקות וקצת יותר אהבות? עכשיו, יש קושי גדול במפגש בין היהודים החילוניים ליהודים הדתיים. בהגדרה אנחנו צריכים תמיד לוותר לכם. זה בעיה מאוד קשה בעיניי. חוסר הסימטריה הזאת, אני אשמח שתיתנו לתשובה. בעיניי, היהדות ההיסטורית נתנה לזה תשובה, שהיא כל הזמן התחדשה, היא כל הזמן התקרבה אל המציאות, ולא נשארה עם המפה הישנה. כך נולדה התורה שבעל פה, וכל מה שנולד אחר כך, בהבנה שלי. אני חושבת שהעתיד יבוא רק מאלה מכם שמבינים את הכאב שלנו, שאנחנו תמיד צריכים לוותר לכם. זה לא נעים לנו. ממש לא נעים לנו. אז תבינו את הכאב הזה שלנו, ואתם כן אחים שלי. אחים שלי שאני אוהבת אתכם מאוד. וכן, אני אוהבת כמובן גם את ברן שצועק. ברור. ולכן אני לא אומרת מלחמת אזרחים, אלא אני אומרת מלחמת אחים. אבל אם באמצע מלחמה שבה נופלים חיילים, אפשר להמשיך להילחם זה בזה, זה באמת טירוף מערכת. אז זה בעיניי הדבר הכי הכי מדאיג, יותר מכל הדברים שדיברנו עליהם קודם. מילה אחרונה לגבי היום שאחרי. חבר'ה, גם כאן אתם תקועים באיזושהי קונספציה. במציאות שמשתנה כל הזמן, אמרתי ואני חוזרת ואומרת, גם החזון זקוק לרענון, גם הוא צריך להיות מחובר למציאות, כמובן שגם האסטרטגיה, כמובן שגם היום שאחרי, וזה מתהווה מתוך מערכת היחסים הזאת המורכבת, במציאות מורכבת ודינמית, שיש בה כל כך הרבה agents, קוראים לזה, בתחום הזה של הקומפלקסיטי, שבטח אלישע מכיר. כן, יש אמריקאים, ויש ישראלים, ויש ערבים, ויש אירופאים, ויש כאלה וכאלה וכאלה, והמציאות מתהווה מתוך זה. איך אפשר לדעת מה יהיה ביום שאחרי? זה יהיה תולדה של מסע ומתן בין כל הכוחות האלה. אז תפסיקו לחפש את התוכניות, ואת המדיניות הברורה, ואת האסטרטגיה הברורה. ככה מתנתקים מן המציאות. אני כן חושבת שצריך, כמו שצריך באמת במציאות של חוסר ודאות, שתהיה לנו מגירה מלאה מלאה במקרים ותגובות.
זה אני מסכימה ב-100% גם עם פאצי. לא יכול להיות שאין מקרים ותגובות למקרה שטעינו, והחמאס לא מורתע. אז מה אנחנו עושים אז? איך יכול להיות שלא הייתה לזה במגירה איזושהי תוכנית אלטרנטיבית, ועוד 5 אלטרנטיביות איך להתמודד? תודה, עד כאן. משה ברק, תענה לכולם עכשיו. אני אשתדל, כן. נתחיל עם העניין היהודי, שאתם כל כך אוהבים לדבר עליו. מה שפיידלין אמר ומה שאלישה אמר, וגם מה שעדנה אמרה, תכף נדבר גם על זה. פיידלין אמר קודם שזאת מלחמת דת. אני מסכים שזאת מלחמת דת מצידם של המוסלמים. אבל אם זאת מלחמת דת מצידנו, מר פייגלין, אנחנו נפסיד. אתה צריך להבין את זה. שהם יותר דתיים ממך. אתה לא יכול לקחת ציבור חילוני ולהפעיל אותו על ידי דת. ולכן, וכאן אני נכנס לאחים של, נו, של עדנה. העם היהודי, עדנה, העובדה שלך יש אמא יהודיה, ולי יש אמא יהודיה, לא הופכת אותנו לאחים. ולא את תומס... ברך לי השם שלה, זה מהניו יורק טיימס, שאני לא מתאהב אותו תאוב נפש. פרידמן. שיש לו אמא יהודיה. פרידמן, תומס פרידמן. תומס פרידמן. יש לו אמא יהודיה, הוא לא הופך אותי ואותו לאח. אני רואה בו במונן, אתה אויב שלי. אבל זה לא לעניין בכלל. זהות לאומית, את הזהות לאומית, וזהות לאומית היא מערכת של זכויות וחובות. שמשה פייגלין לוקח את הזהות הלאומית שלו מהדת, מערכת, אני יכול להבין, אבל את, לפחות אני בחיים לא אצליח לקחת את זה מהדת. לא אצליח לקחת את זה מהדת. זהות לאומית זה משהו אחר. כן? ועכשיו, וגם לגבי ההערה שלך, שאני חושב שהיא לחלוטין לא נכונה, שאת אומרת שאת תמיד נדרשת לוותר למשה פייגלין, את טועה, אין לך מושג כמה שהוא עיוות את הדת שלו בשביל לוותר לך. אין לך מושג, אני לא בטוח שלא יש מושג. יש, יש. הדרישה של המתמדת שלך ממנו, זה לעשות רפורמה בדת כל הזמן, בשביל שתתאים לך משעת, אומרת, אני יהודיה, אני צריכה ש... לא, לא, את לא צריכה, את שיהיה לך לבריאות, אבל למה הוא צריך להתאים את הדת שלו אלייך? בגלל העניין הזה של הלאומי, ושיש רק דת אחת. אם לך, לא, אבל לא, לא, מה אכפת לך ממנו? מה אכפת לך ואיך הוא תופס את היהדות? למה התפיסה שלו זה היהדות צריכה לחייב אותך? יש לי תשובה, אני אוהבת אותו. תסלחי לי, בשם האהבה את לא יכולה לכפות עליו את שינוי הדת שלו, תסלחי לי. זה כפייה דתית. יש כאן כפייה, הכפייה העיקרית בארץ זה כפייה חילונית, אלוהים אדירים. החילונים מלאימו את הדת. רוצים לעשות רפורמה בדת כל הזמן, בשישתים לאורך החיים שלהם. אתה יודע שבמדינה היהודית, סליחה, יש כאן מדינה שקוראים לה יהודית ודמוקרטית, קוראים לה מדינה יהודית, ובמדינה היהודית הזאת מותר לאכול חזיר, זה יהודי לאכול חזיר. אז אם זה לא כפייה, אני לא יודע מה זה כפייה. לא יודע מה זה כפייה. אל תקריא לזה מדינה יהודית, אבל לקרוא לזה מדינה יהודית, ולהגיד שמותר לה לאכול חזיר, אני אגב לא נגד אכילת חזיר, אבל אני בוודאי לא אלך, אכריז הכרזה שזה עולה בקנה אחד עם הערכים של המדינה. אני לא מדבר. על פי החוקים שלכם, חבר'ה, עם המדינה היהודית והדמוקרטית של אהרון ברק, שכל מה שקורה בארץ צריך לעלות בקנה אחד עם ערכיה של מדינה יהודית ודמוקרטית. אז אם אוכלים חזיר בארץ, זה עולה בקנה אחד עם ערכיה של מדינה יהודית ודמוקרטית. אלפי שנים היהודים מתו, עלו על המוקד בשביל לא לאכול חזיר. באה המדינה היהודית ואומרת שזה עולה בקנה אחד עם ערכי היהדות לאכול חזיר. וכשרבים איתה, אז היא אומרת, אני רוצה שתשתנו, אני רוצה שהיהדות ישתנה. אני לא יודע, אני אין לי שום דרישות ליהדות. אין לי שום דרישות ליהדות. ולכן במערכת הזו של מחויבויות, פייגלין, אני לא יודע באיזה מידה אגב הוא מודע לזה, ויתר הרבה. בשביל האחים הזה, האחים המזויפים, אין כאן שום אחים. אין כאן שום דבר, זה לא קשור לאחים. זה דבר ראשון. זה לא, לא, לא ראשון. עכשיו, לגבי התלות באמריקה, עוד נקודה אחת של... גם פייגלין אמר וגם... אני קורא לך פייגלין, שאני לא מוכן שתקח לי את השם משה. וגם אמר אלישע. לגבי הסיפור של הבנות... יכול לקרוא לי זלמן. אני משה זלמן פייגלין. זלמן, אוקיי. זה לא, אני חושב שזאת תהיה טעות חמורה
לקחת את ההתנגדות של הפרוגרסיב, לנו, של, וגם שלי, לכיוון של ריאקציונית. ומה שאתה אמרת, חלק מהדברים שאתה אמרת, אלישע, הם היו, תשמע, זה שנפלו בנות בשבי, לא נדרש שום הסבר מיוחד לדבר הזה. זה כמו שנפלו חיילים, ולא נדרש שום הסבר מיוחד. החוסן הלאומי של, שלנו, מישהו דיבר כאן על ארצות ערב, אבל הפיגור שלהם, הכל נכון, חלק ניכר מהפיגור שלהם נובע מהעובדה שבנות או נשים לא שותפות בחיים הלאומיים. לא שותפות, כולל בצבא. ואסס ציין בשקט, בצבא האמריקאי יש נוכחות גדולה מאוד של נשים. וזה נכון, בכל החילות. ולכן אני כאנטי פרוגרסיבי, מתנגד לפרוגרסיביות, עדיין אומר שהעובדה שאנחנו מנצלים את הנשים במה, משרתת את האינטרס הלאומי, אני פשיסט, אני משרת את האינטרס הלאומי, זה משרת את האינטרס הלאומי. עכשיו, והערת ביניים, אני יודע שפצי התרגז, אבל הערת ביניים לגבי מרב מיכאלי, הפרשנות שלך אגב, למה מרב מיכאלי התנגדה לוועדת חקירה, היא לא הפרשנות הנכונה לדעתי, היא התנגדה לוועדת חקירה, מפני שהיא לא רצתה לדפוק את הפרקליטות או מישהו שם שהם היו עסוקים באותו זמן ברדיפה אחרי נתניהו. זאת הסיבה שמנעו את החקירה הזאת. ולכן הפרוגרסיבים הם אף פעם לא בעד פרוגרסיביות. זאת אומרת, זה ברבון מוגבל. הדבר הזה הוא ברבון מוגבל. שזה לא משתלם, אז הם לא פרוגרסיביים. עכשיו, לגבי העניין של אמריקה, חבר'ה, בוודאי שאנחנו תלויים באמריקה. מי לא תלוי באמריקה? האם בריטניה לא תלויה באמריקה? אבל מי הכריז על עצמו מוחלטת באמריקה? אני לא מבין. אף אחד לא הכריז על זה. אף אחד לא הכריז על זה. רגע, אבל אמריקה, עם כל הכבוד, אמריקה לא מנסה להחליף את ממשלת בריטניה. אמריקה מנסה להחליף את ממשלת ישראל. אם אתם לא מבינים את זה, אני לא יודע מה אתם מבינים פשוט. זה מה שממשלת ארצות הברית מנסה לעשות. זה לא אותו דבר, אנחנו במישור אחר לגמרי. ועל זה צריך, גם לדבר. ועכשיו עוד פעם משה זלמן פייגלין. לגבי החזון. תשמע, תסלח לי, אני מדבר, תסלח שאני מדבר לך בצורה קולקטיבית. החזון הזה גם לא קיים אצלכם. אני לא יודע לגבי החזון, לא קיים אצלכם. אתם נדבקתם לסיפור של ההתנחלויות. נדבקתם לסיפור הזה. וירדתם מהסיפור שהיה הסיפור של הימים, בהתחלה הסיפור של הריבונות. ההתנחלויות שלכם לא הביאו אותנו לשום מקום, ועכשיו שאני שומע את סמוטריץ' נתחיל לדבר עוד פעם על התנחלויות, אני מקבל חררה פשוט. ושמה שצריך לדבר זה על סיפוח. ולכם, ואתם ויתרתם על החזון הזה, גם בגלל אוסלו, אם תרצה, הוא המדינה היהודית, אני חושב. בגלל המדינה היהודית, אתם לא רוצים לספח את מיליוני הערבים בשטחים. אתם רוצים להתעסק עם התנחלויות, באזורים לא מיושבים, כל הדברים שאני אומר אותם כבר 1,000 פעמים, אבל החזון גם לא נמצא אצלכם. זה דבר חשוב מאוד. אני רוצה, וכתבתי את זה במצע שלי במפורט. אוקיי, אז אני לא מכיר אותך. אני חולק עליך שיש שם מיליונים, אין שם שום מיליונים. אתה יודע מה עוד יותר טוב, אז אני לא רוצה, כן, הם מאשימים אותי בזה שאני שוגע בהזיות. עכשיו, הדבר האחרון שאני רוצה לומר זה לחיים אסה ולעניין של החברות. שמע, אני לא לוחם, לא לחמתי, ואני לא יכול, אני אף פעם לא הולך להגיד אנשים למה אנשים לוחמים. אבל לדבר על לוחמה וחברות, אני מניח, אומרים כולם שחברות זה מרכיב חשוב מאוד במלחמה, אני לא אומר שלא, אבל לא לדבר על פטריוטיזם, בהקשר של מלחמה. שמע, הבן שלי לוחם. הבן שלי כתב לסבא שלו מכתב מאז, הסבא ניצול שואה. הוא כתב לו, אני נלחם כאן בשבילך. זה מה שהוא כתב לו, במכתב. זה חסר ערך? זה חברות רק? לא, זה לא חברות. זה פטריוטיזם. אלה דברים שמרכיבים אומה. והעובדה שאתה מדבר בצורה כזאת, קשורה לעובדה חיים, שאתה מדבר בדרך כלל כזה, שזהות לאומית היא לא דבר חשוב, וכאן אני מסכים לחלוטין עם פייגלין. אתם לא מחשיבים את הזהות הלאומית. אתם לא, במובן מסוים, אתם לא מחשיבים אותם. אני חושב שזהות לאומית היא דבר חשוב. וזה מה שמניע עמים. וזה מה שמניע עמים, וזה גם מה שמניע צבאות גם. אני לא אומר שחברות לא. אמרת שזה האחרון. כן, אז זהו, אז אני, שאני גמרתי. אלישע, בבקשה. אני שואל שאלה. כיצד קרה
ב-8 באוקטובר, כלומר באיסרו חג, כשהתברר גודל הסכנה והממד הקיומי של הסכנה, לא הייתה התגייסות לפעול ביחד לממשלה אחת. המשיכו בחשבונות פוליטיים קטנים, כולל מי שהסכים להצטרף לממשלת אחדות, שם תנאים פוליטיים שמצמצמים את הייצוג של חלקים ניכרים בתוך הציבור, בתוך הזה, ואחרים נשארו על הספסל בחוץ, ממשיכים, ואחרים המשיכו להפגין, כלומר, לא הייתה כאן שותפות בתובנה שאנחנו נלחמים על עתיד המדינה, שנקראת מדינת ישראל, אני קורא לה המדינה היהודית, כמו שברת רוצה שם אחר. טוב, התשובה היא שיש כאן חוסר הסכמה מוחלט בשאלה מה אנחנו עושים כאן. ומשה פייגלין נתן את התשובה ואני לא אחזור על הדברים האלה, ואני רק רוצה לציין שכל תרבות, כל תרבות היא סדרה של מגבלות על ההתנהגות הטבעית. דת הפרוגרס מבטלת את המגבלות, לכן היא מערערת את יסודות כל התרבויות, לא הציביליזציה, את יסודות התרבויות. והם נגדנו, משום שאנחנו הבאנו את המגבלות שמבססות תרבות ומבססות המוסר. וזה בלתי נמנע, ולכן אנחנו תמיד נהיה בקונפליקט. למה? בגלל שזה הדבר שאנחנו הבאנו לעולם לפני 3,300 שנה. אבל נאמר שיש כאן דו-שיח של חרשים. אני לא חושב שיש בעיה של מלחמת אחים. אני יודע ומכיר ורואה שבציבור אין את השנאה. השנאה קיימת בשכבה דקה מאוד של החברה הישראלית, הגוף עצמו זה לא קיים, ולא רק שראינו את זה בין המגויסים הצעירים בצבא עכשיו, אלא אני רואה את זה בכל מקום. יש מיעוט שהוא קולני מאוד, אוחז בעמדות כוח, נלחם על עמדות הכוח, הוא באמת יש לו בעיה של שנאה, אבל זה לא נחלת הציבור, ולכן מלחמת אזרחים או מלחמת אחים לא תהיה כאן. אין שום חשש. ההזדמנות למלחמת אזרחים הייתה בהתנתקות, שנועדה ליצור מלחמת אזרחים, והיוזמה נכשלה משום שהאנשים המגורשים נשבעו שהם לא ירימו יד על חייו של צה"ל. לכן, וזה יקרה עוד פעם, לא תהיה כאן מלחמת אזרחים, אני לא מוטרד. אבל, יש בעיה, אחרי מלחמת העולם השנייה, התקיים קולג' בנורס קרוליינה, בארצות הברית, ביער השחור, קולג' שעסק בארכיטקטורה ואומנות. אחד המורים שם, שהיה מאנשי הבאוהאוס, שהגיע ברח מגרמניה, אמר את המשפט הבא: כשאני מסתכל על דבר אומנות, אני מבין ואז אני רואה. ואני הופך את המשפט הזה: אם אני לא רוצה לקבל את המסקנה המתבקשת, אני גם עיוור. אני קורא לזה עיוורון קוגניטיבי, וזה קיים כאן כשיש אנשים שלא רוצים לראות את הסכנה הלאומית ואת הבעיה שההתנגדות לעצם הקיום של מדינה יהודית, או מדינה של יהודים, מבחינה הזאת אין הבדל. מדינה שהרוב בה יהיה יהודי, היא אימננטית, היא בלתי נמנעת, וצריך להתכונן אליה. ולכן הייתה כאן ניסיון לעבור למציאות מדומיינת, שזה הביא את האפשרות לחוסר האחריות הנוראי שבה נוהל הצבא במשך 30 השנה האחרונות. אני חושב שזו תוצאה ישירה של מלחמת יום הכיפורים, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו.
עכשיו, אני שותף, דעותיי הן דעות דומות לדעותיו של משה פייגלין, ברוב הדברים, ואני הייתי שותף לניסיון אמיתי לשותפות עם הציבור שאיננו שותף לדעותיי. ובשנת 87 פגשתי במקרה או שלא במקרה את אברהם וחמן, שהיה דקן הפקולטה לארכיטקטורה בטכניון, והוא הציע את תוכנית השדרה הכפולה. הוא הגיש את התוכנית לרבין משנת 76, רבין דחה את זה מכל וכל, אז הוא עזב את זה. אז אני אמרתי לו, מה אתה שותק? בואו נעשה. הקמנו עמותה. שהיו בה רוב הציבור, היה ציבור של הסוציאליסטים, החילוניים, המובהקים, והם, אנחנו היינו שותפים, וניסינו להגיע להסכמה. אני הצטרפתי ליוזמה הזאת, משום שחשבתי שזה בסיס להסכמה לאומית בין שני הצדדים שקיימים כאן. הדבר נכשל, נכשל. לא היה רצון להגיע להסכמה. אז זה בהערה לגבי זה, אני חושב שעכשיו, אחרי המצב שיש לנו היום, הדור השלישי, כן, הדור השלישי, הוא יעשה את זה. זה דור אחר. זה דור שהוא משוחרר מדברים קודמים, ולכן אני הרבה יותר אופטימי לגבי הסיכוי להגיע להסכמה לאומית, והתוכנית הזאת היא גם תשובה לשאלה הבאה. והשאלה הבאה שאלתה כאן על די אלכס, מה אתם אומרים על זה שהעולם מתחיל להכיר במדינה פלסטינאית? כמובן שביידן הוא מוביל את זה, זה לא שפתאום נורווגיה התעוררה. נורווגיה דרך אגב זה קשור מאוד מאוד לאנשים בתוך ארץ ישראל, אבל גם האירים הם לא חברים שלנו מעולם, אבל זה כן, זה בהנהגה של מי שיושב היום, בהנהגה של העולם המערבי. אבל יש תוכניות שקיימות הרבה זמן כבר. למשל, תוכנית השדרה הכפולה הייתה יכולה למנוע מדינה פלסטינאית מכל וכל, או למשל התוכנית של דוקטור מוטי קידר, תוכנית האמירויות. יש תוכניות, אבל מסרבים לדון בהן. למה? כי חיים במציאות מדומיינת. אז אני אומר ש יש תשובה, ולדעתי צריך מיד להפעיל את התוכניות האלה. צריך מיד לתת תשובה ולספח ולחסום את התהליך הזה בעודו באיבו. עכשיו, שתי הערות נוספות לגבי הצבא. קודם כל, ביום הכיפורים הצבא היה קטן מדי, במלחמת יום הכיפורים. ברמת הגולן היה חוסר עצום בטנקים. לא היה אפשרות לעשות איזה שהם חילופים, והחטיבות למעשה היו בגודל של גדוד מוקטם. כן, חטיבה שהיו לה 20 טנקים נכתבה לחטיבה, וזה כבר היה ביום השלישי, וככה זה נמשך. כלומר, הטענה שביום הכיפורים ניצחנו בצבא קטן היא לחלוטין לא נכונה. נכון שבהמשך, במלחמת ההתשה שנמשכה 8 חודשים, אולי 9 חודשים, אז היה תחלופה של יחידות, והיחידות שלא היו בתוך 10% שנלחמו ב-19 הימים הראשונים, הן היו חשובות מאוד. אתה שמעת על קרב עמק הבכה? מה? על קרב עמק הבכה, שמעת? אני הייתי קרוב מאוד לשם. 15 טנקים הם הכריעו דיוויזיה סורית. 15 טנקים. כן, אבל והשאר זה בזבוז. מה? אני אומר, השאר זה בזבוז. קרב החרמון של גולני, בסופו של דבר כל החטיבה רק פלוגה אחת על גבעה 16 היא שהכריעה, וכל האחרים הסתובבו מסביב ונפצעו ונהרגו. אבל הייתה מלחמת התשה אחר כך, וכולם היו נחוצים, גם בחטיבה שלי, בחטיבה 9, היה גדוד אחד שלא השתתף,
אבל אחרי זה, מיד בסיום 19 הימים, הוא היה בתפקיד מרכזי. השאלה, מי הכריע? מי הכריע? והמכריעים הם מעטים מאוד. זאת אתה יכול... ההכריעים הם חוד החנית, וצריך שחוד החנית יהיה יותר רחב, זה הכל. לא, לא, אני לא חולק עליך בעניין הזה. הלוואי ויתנו לכולם את רמת האמון, כמו שאני רואה את הנכדים שאני עכשיו מקבלים בסיירות. אבל זה נכון, זה צריך לעשות, זה צריך להשקיע בזה, וצריך, נכון, זה יהיה על חשבון רמת החיים, כי צריך להיות חלק יותר גדול מהתקציב הלאומי להשקיע בזה. חסכנו את זה, ועכשיו אנחנו משלמים את זה בריבית דריבית. כלומר, בטווח הארוך, ההשקעה הזאת באימון והכנת הכוח, וימי מילואים, זה ודאי שזה הרבה יותר כדאי כלכלית משך ההימור שנעשה כאן, שאנחנו משלמים אותו עכשיו. אז אני אגיד לך יותר מזה, בסיירת מטכ"ל במלחמת יום הכיפורים, עשתה שמירה על חניוני טנקים בלילה. זה יכול היה לעשות גדוד אחר, והם יכלו לעשות פעילות אחרת. טוב. אז שאלה נוספת, אני מסכים, צריך להגדיל את הצבא ולהתאמן. יש לישראל יתרון שאין לאף צבא אחר. יש לנו חוק גיוס חובה. והבחורים המוכשרים ביותר עומדים לרשות הצבא. הוא יכול לתת להם תפקידים, לא רק ב-8200. ולכן חיל האוויר יכול למיין מתוך 2,000 אנשים לקבל 40, ועוד כל היחידות האחרות, יש להם את הפריבילגיה לדחות אנשים ולא לקחת אותם אנשים טובים מאוד. והשאלה אם זה מנוצל בצורה נכונה, אני לא בטוח, אבל אפשר להגדיל את הצבא עם אנשים מצוינים שאנחנו משחררים אותם בקלות רבה מדי. דבר נוסף, הצבא הישראלי לא נשמע ומזלזל בדרג המדיני, ואת זה צריך להפסיק. חייב להיות פיקוח הרבה יותר תוקפני של נבחרי הציבור על הצבא. הם ויתרו קודם כל בגלל שהם מפחדים ממערכת המשפט. אני לא ארחיב בזה, אבל ההחלשה של נציגי הציבור בדאגה לעתיד של המדינה, וכולל לפקח על הצבא שלו, יפסיק את הייצור, ושלא יתמכר לאמריקאים, ושיעשה דברים, ושלא יקטין את הצבא בצורה מסוכנת. כל הדברים האלה צריך פיקוח הרבה יותר טוב, ואני מאוד תומך בבצלאל סמוטריץ' שאומר, לפני שאני נותן לכם תקציב, תקימו ועדה שתפקח על תקציב הביטחון. זה חיוני, זה אסון שלא עשו את זה עד היום. את זה צריך לעשות עכשיו. אז אם כך, יש לנו מצב שיש לו עתיד, יש כיוון, אפשר, אבל קודם כל תפסיקו את הריב בתוך השכבה הדקה והקולנית שמפריעה לממשלה לעבוד. אלכס, 3 שאלות. כן, בוא ניקח, האמת, היו קצת... היו שאלות קצרות, האמת. לא, השאלה היא תשובות, השאלות תמיד קצרות. כן. בוא נראה. בוא נראה מה השאלות הטובות שיש. האמת, היום שאלו הרבה. יכולת עד עכשיו לקרוא את הכל שלוש? טוב, אז נגיד דימה רוסקוב שואל שאלה לכולם. את מי הייתם רוצים להזמין לפאנל כדי לאתגר את עצמכם? אנחנו לא מבחינים מכות? את מי אתם רוצים בפאנל שיאתגר אתכם? את בן גביר. טוב, הנה, קיבל תשובה. שאלה מהירה ביקה. שאלה, האם המלחמה הכוללת דוגמת 73 קרבה? זה למי? כן, משה.
שאלה לכולם, לא כתוב למי. שאלה, מה השאלה? לא שומעים אותך. האם מלחמה כוללת נוסח 73 קרבה? הבחור הזה הוא אופטימי. אנחנו מתקרבים למלחמת עולם. זה מה שעומד לקרות כאן. כן? אנחנו מתקרבים. החבורה הזאת, ואני כאן אומר את זה בצורה ברורה, הגאון הזה, מפרק השאונים הזה, אהוד ברק, לא רק גרם למלחמה אזורית, יכול להיות שהוא גרם למלחמת עולם. לשם אנחנו הולכים. כן, מי שעוד רוצה, אלישע. העולם מתקדם לקראת מלחמת עולם, והסיבה היא שעברו 80 שנה מאז המלחמה האחרונה, אחרי 80 שנה הזיכרון של נוראות המלחמה פג, ובא דור שלא, אין לו את החוויה הזאת, והוא מתגייס למלחמת העולם. תסתכלו על הסינים שהם בהחלט הולכים לזה, הם יחברו עכשיו. שוב, הקומוניסטים, המוסלמים האדוקים והרוסים, זה קואליציה שהולכת למלחמת עולם. החושה של המערב היא פיתיון לעניין הזה, באירופה הולכת ומתחמשת בצורה קיצונית, ומלחמת אוקראינה היא לא דבר מקומי. אני חושב שלא תהיה מלחמת עולם, העולם מ-1945, יש בו דבר חדש, שאולי אתם לא שמעתם עליו, פצצות גרעין, והעולם לא הולך לשם. העולם הולך למלחמות כמו אוקראינה, ואולי כמה, ואולי אפילו 7-8 במקביל. ככה ייראה העולם. מלחמת עולם, כמו מלחמת העולם השנייה, לא תהיה. טוב, שאלה, כן, פעם. רצית להגיד משהו? הייתי מציע לשואל לשנות את נוסח השאלה. כי הרי לגבי מלחמה אזורית יש את כל הסימנים לכך שהיא תפרוץ. אבל השאלה שצריכה לבעלה, שעלינו לעסוק בה, זה מידת המוכנות שלנו למלחמה. כבר שמענו דעות ובמידה מסוימת של צדק, שאנחנו ספק אם מסוגלים להילחם בשתי חזיתות. עלה נושא של הארסנל הנשק, לא רק ארסנל של נשק, יש גם חומרי גלם וממון וכו' וכו' וכו'. ומה שצריך להספיק היום את הציבור הישראלי, זה לגבי המוכנות לקראת המלחמה הזאת, ככל שנתכונן טוב יותר, כך אולי אפילו נרתיע מפני פתיחתה. אם יורשה לי להוסיף משהו, אני חושב ש... שומעים אותי? כן. שומעים. בהקשר הגלובלי, העולמי, שני דברים עומדים ליפול, אף אחד לא יודע בדיוק מתי, אבל זה יכול לקרות בטווח של ימים, שבועות, חודשים, אולי שנה, אבל אחרי הנפילה הזאת, כל העולם משתנה. הדבר הראשון שהולך ליפול זאת אוקראינה. אני חושב שנפילת אוקראינה היא רק עניין של זמן, ואחרי נפילתה, תסכימו איתי שהסיפור של מבנה הכוחות הגיאופוליטיים בעולם משתנה. ומה שעוד הרבה יותר משמעותי מהנפילה הצפויה של אוקראינה, היא הנפילה הצפויה של הדולר. הדולר הולך להתרסק, והניפוח של חוב מטורף, אין מילים להגדיר אותו בכלל, את הכמויות שלו. השיטה הזו של הדפסת הכסף האמריקאית והשתת החוב הזה על כל העולם הולכת ונגמרת, והבועה הזו הולכת להתפוצץ, ויכול להיות שהתהליכים הללו יקרו במקביל. כשאתה מחבר את שני הדברים האלו ביחד, בסופו של דבר הרוסים כן מצליחים, פוטין עשה דבר שאצלנו לא יודעים לעשות, הוא החליף כבר שני רמטכ"לים וכמה וכמה גנרלים, ובסופו של דבר... החליף את שר החימוש ושר הביטחון, לא את הרמטכ"ל. גרסימוב עדיין הרמטכ"ל של רוסיה כבר 15 שנה. אוקיי, תודה על התיקון. מכל מקום, הוא הולך לנצח.
וכשזה בא יחד עם הקריסה הכלכלית הטוטלית של כל ה, של כל העולם שיושב על הדולר, תיקחו את זה משם לאיפה שאתם רוצים, לאן זה יוביל, אבל זה שני דברים שראוי להתקדם. למה אתה חושב? לא מבינים, עוד פעם, זה מגומגם. פייגלין, אתה אומר בצורה כל כך נחרצת, שהדולר הולך להתמוטט. משום שכל התהליכים המוכרים בהיסטוריה של ניפוח אינפלציוני, זה מתחיל עוד מרומא העתיקה, כשהתחילו להוסיף נחושת אל המטבעות, כן, אל מטבעות הזהב. הרי מאז מלחמת העולם השנייה, השיטה הכלכלית היא שאמריקה מדפיסה דולרים ומכריחה את כל העולם להשתמש בהם כמטבע רזרבה הבינלאומית, ובתמורה נותנת הגנה. והדבר הזה עבד כל עוד אמריקה באמת יצרה משהו שנתן ערך לדולר, אבל היא כבר מזמן לא אומה יצרנית במובן הישן של המילה. ועוד ועוד מדינות, ולא רק רוסיה, ולא רק איראן, ולא רק סין, הודו למשל, הולכות ומתנתקות מהדבר הזה, ובסופו של דבר הדבר הזה התפוצץ, כי זה אחד ועוד אחד, יא חיים, זה אחד ועוד אחד. תשמע, הרבה לפני שזה יקרה... חבל לדיון, כי your guess is mine, כמו שאומרים. אני רק אומר, צריך להתארגן לזה, להיות מוכנים... זה לא רלוונטי כרגע, לדעתי, הרבה לפני שזה יקרה, לנו יש בעיה. בואו נעזוב את העולם, את אוקראינה, רוסים לא כך מערך בשורתה, אבל לנו יש בעיה. זאת אומרת, אני חושב שהמצב שלנו היום הרבה יותר גרוע ממה שהיה בשמיני לחודש. אני מסכים איתך. אנחנו לא הולכים ויוצרים מצב יותר בטוח ויותר חזק, אנחנו הולכים ודווקא יוצרים מצב פחות בטוח ופחות חזק. אני לגמרי מסכים איתך שהמצב היום הרבה יותר גרוע ממה שהיה. תן לי לסיים את מה שאני אומר. ויש לזה קשר גדול מאוד למה שדיברנו קודם על המלחמה בעזה והחוסר התוחלת שלה וכו'. אנחנו, לצערי הרב, הולכים ונחלשים, ועכשיו יש שוב פעם התראות שהיו לפני השביעי לחודש, אתה שומע אותם מאנשים בכירים מאוד, מקצינים בכירים, למרות שהם אולי שמאלנים ומה שאתם רוצים, התראות דומות למה שקרה לפני השביעי בחודש. כלומר, התפיסה של האויב שלנו, שאנחנו חלשים מאוד והולכים ונחלשים, ההתנתקות שלנו מארצות הברית, שהיא הייתה בכל זאת איזשהו עורף כלכלי וצבאי מאוד חזק, ההתנתקות שלנו מהעולם המערבי, תשמע, השתובע בהאג, שמייצג לכאורה את הערכים הליברליים הנאורים, תובע, רוצה לקחת את ראש הממשלה ושר הביטחון להעמיד את המדדים, כלומר, יש פה איזו תופעה, שלפחות בתדמית חיצונית, ולצערנו הרב יש לה גם אספקטים פנימיים, אנחנו הולכים ונראים יותר ויותר חלשים. ובהחלט ייתכן שאותה קואליציה שפעלה נגדנו בשביל אוקטובר, מאותם סיבות של חולשה שאנחנו הבאנו את עצמנו לשם, תחשוב שיש לה שם הזדמנות לתת מכה יותר חזקה. חד משמעית. זה בהחלט דבר שיכול לקרות פה. זה כבר קורה. כן, לא, אבל אני אומר, זה יכול לבוא בצורה הרבה יותר מסיבית. זה בלתי נמנע, זה דברים פשוטים. אנחנו, לצערנו הרב, לא מוכנים לה, ופה אני אגיד איזשהו הערה למה שאמר קודם אלישה, כאשר הוא אמר, למה אין אחדות בממשלה? אלישה, הממשלה לא מייצגת את העם. הציבור לא התגייס למען הממשלה, אבל הציבור בשמיני לאוקטובר התגייס כולו להצלת המדינה. עכשיו, אתה יכול להגיד לי, אבל אלישה, אל תעשה ככה. לא, רגע אחד. רגע, תן לי לסיים. 27, נכנסו כולם. מה זה הממשלה לא מייצגת את הערבים? בחירות. תן לסיים. הממשלה הזאת, ואני, שוב, אני אומר את זה כעובדה, מראש לא התכוונה לייצג את כל הציבור, אלא רק ציבור מסוים יגדיר את עצמה כזאת. הציבור לא מזדהה עם הממשלה, זו עובדה. הוא מזדהה עם המדינה. איזה עובדה? הבחירות היו... לכן הציבור נחלץ, בואו נסגור. לא, זה עונה לשאלה. לכן אותם אחים לנשק, הם אלו שהחזיקו את המדינה במשך חודש, חודשיים עד שעכשיו. הם הצילו את המדינה. זה באמת הוא בפרק. אין גבול לשערורייה כאן. אין גבול לשערורייה.
דן, זה, מה שאמרת עכשיו, דן, זה פשוט, פשוט לא, לא, לא מחובר לשום. תודה רבה, זה יפה. הם עשו את כל, הם הרסו את המדינה, על מה אתה מדבר? אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.